פעם לא הייתי איש מושך. הייתי הולך ברחוב ומסתבך, חוטי התיל ברגליי וברקע, כל צחוקך. כי לא הייתי איש מושך, את מבינה? הייתי מבקש את חברתך במין גמגום חותך ולא מושך כזה. ורק הרגשתי איך אני עפר ואפר לרגלך. רגלך, כן? כי רק רגל אחת תראית לי, זה הכל. תמיד הייתי אם ישנה גם רגל שמאל. ואם איננה, איך זה לא מעדת בפניי? כי נשים, אתם מבינים, אף פעם לא נפלו לרגליי. אף פעם לא ידעתי מה לומר, מתי, ושאלות, תעלומות הציפו את חיי. כמו אישה, איך הנפת שערך הרטוב לאחור והעברת את העולם להילוך איתי? רסיסי המים כמו קפאו באוויר, יהלומים להרף עין. איך? איפה הכפתור? מה הנוסחה? ואיך אני מנהיג המרד כנגד כוח המשיכה? אישה, את כמו חניה ברוורס של מישהו אחר. אי אפשר להוריד ממך את המבט. אך, אין מקלט, את כמו מזל"ט, את מונוסודיום גלוטומט. תני לי מהמלח המתוק שלך. תחת. עזבי הכל, תני לי תחת. תנו לי תחת. תנו לי ללקק את השפתיים לפני שאני אומר את המילה הזאת שוב. תחת. מה טוב בתחת? מה לא טוב בתחת? הכל טוב בתחת. מושלם. כמה יופי, כמה היגיון. פעמיים תף באמצע חטא. היי, זה גם פלינדרום. זה לא סתם בשר מכוסה תחתונים. זו הוכחה שהאל הוא בפרטים הקטנים. תנו לי ישבן ואתן את חיי. אלוהי, עשה שהישבן יהיה קופה רושמת. ולשוני כרטיס אשראי. אף פעם לא הייתי איש מושך. לא ליטפתי ישבנך, כל כך לא ידעתי איך. שנעשיתי חולה, מזל שעכשיו אני כן איש מושך. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, אני מזיין מלא.